בתחילת השנה שלנו קרה לעם ישראל דברים כל כך נוראים, האסון הנורא של שמחת תורה וכל המלחמה שהתפתחה אחריה, ואנחנו רואים יש מידת הדין בעולם. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם יכולים להמתיק את הדין. זה שכל השנה הזאת ועדיין אנחנו נמצאים בתוך תקופה כל כך קשה, שכל כך הרבה מעם ישראל סובלים, אם זה החיילים שבתוך המלחמות, המשפחות שנמצאות באזור של המלחמה, וחסרי בתים, צריך לדעת, כל זה בבחינה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו מסר, יש עליכם מידת הדין. הצדיקים מגלים לנו, כאשר יש מידת הדין על עם ישראל, תשובה ותפילה ורצונות טובים יכולים להמתיק את הכל. עכשיו אנחנו בימים שלמעשה קובעים את כל השנה. לכן, כל מי שיש לו קצת חוכמה במחשבתו, קצת שכל וחושב נכון, בוודאי ובוודאי שזו התקופה שאנחנו צריכים להתעורר עכשיו בתפילות, ברצונות טובים, בתשובה, בבקשה מהקדוש ברוך הוא שירחם על, עם ישראל, אין תקופה קריטית וגורלית כל כך לעם ישראל כמו החודש הקרוב הזה של אלול עד אחרי חג סוכות. מכיוון שבתקופה הזאת נקבע כל השנה הבאה. ובידינו להמתיק את הכל. לכן צריך להתכונן לראש השנה, להתכונן ליום הכיפורים, וההכנה שלנו לקראת התקופה הזאת זה הרבה שאדם ימצא זמן במשך היום. אם אדם יכול שעה, מה טוב, אם לא, חצי שעה, 20 דקות, רבע שעה, שאדם יהיה לבד, יתבונן קצת בחיים שלו, יתבונן קצת במה שקורה עם עם ישראל, וכל זה ההתבוננות להוליד בתוכנו, לבקש מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא זה אבא שלנו, אנחנו אומרים את זה בתפילות, אבינו, אבא רחמן, המרחם, רחם עלינו. אנחנו צריכים לדעת, יש בחינה שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו כמו אב רחמן, אנחנו צריכים לפנות אל המידה הזאת, וכאשר אדם מתעורר ובא בצורה פשוטה ביותר, ואומר לקדוש ברוך הוא, אתה אבא שלנו, רק אתה יכול לדאוג לנו, ככל שיותר מעם ישראל יתעוררו בזה, כך אנחנו יכולים להמתיק את הדין. עכשיו זה זמן שאי אפשר בכלל לחשוב לרגע על משהו אחר. אנחנו בתקופה כל כך קריטית לדבר אחד, קודם כל שנתעורר בעצמנו, ולדבר כל אחד עם בני משפחתו, עם החברים, להעיר את זה באלף, לעורר את עם ישראל בעין, לעורר אותם שיתעוררו מהשינה, מהתרדמה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא תרחם עלינו. והבקשת רחמים זה שהקדוש ברוך הוא ינהיג את עם ישראל לקראת הגאולה ברחמים ובחסדים. ועיקר מה שקובע את הרחמים והחסדים זה שעם ישראל מתעורר בתשובה. כתוב במדרש שירמיהו הנביא אמר לעם ישראל אחרי שהיה חורבן בית המקדש ויצאו לגלות בבל, הוא אמר להם, מעיד אני עלי שמיים וארץ, אם הייתם צועקים ובוכים בכייה אחת כזאת בשהייתם בירושלים, לא היה גלות ולא היה חורבן. אנחנו צריכים לדעת, אם אנחנו מתעוררים בתשובה, בבקשת רחמים מהקדוש ברוך הוא, זה פועל ויכול להמתיק את כל הדינים מעל עם ישראל. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.